איזה, לא יודע, איזה שיעור מקצועי? בוא נצטרך להתאמן איזה 7 שעות בשבוע, לא איזה ככה ואז אתה בוחר. פחות, אני מותר. נו, אחי, בבקשה, תהיה נחמד. תן לי לך, תהיה חבר. אחד אחרון. סבבה, למה אם יאללה, לא חלק. חצי שעה בבית, אמא שלי הורסת אותו. שחק, נו, מאוד. מוכן? שוב נתת לי, כמו תמיד. אני? אתה נותן. נתתי לך באמת. אל תעשה ממני צחוק. אחי, באמת, תפתח. עכשיו אני מדבר איתך. איך אני אמור להתאמן ככה? שאתה כל רגע, לא יודע, אני מכניס לך ככה, באמת. איך אני אמור להתאמן ככה? תביא כדור אתה. אני אגיד לך, אין לי מה לעשות. טוב, אני לא רואה לך אתה, אחי. וואלה, אתה טוב אתה דווקא. אני חייב ללכת, מצטער, אני באמת חייב ללכת עם יש לי את האוכל. ביי אחי, ביי. לא שמעת. טוב, טוב. אתה מוכן? אתה. רוצה סטנגה? סטנגה? אתה לא מכיר סטנגה. כן, ברור, פשוט אני קצת פו, חדש פו, פה פו. פשוט. שמע, אחי, אנחנו לא לזה עוד 20 למה שתעשה. יאללה, שחק. תפס.